רבים שואלים אותי, מה הסוד שלך לסלפי כזה טוב? אתה מוכן להשקיע שאתה מצלם סלפי איתי? אני דואג להעניק לכל עוקב באשר הוא סלפי בוטיק ייחודי שמותאם לו בלבד. לא משנה מתי ואיפה, אתם תמיד תרגישו שאתם הסלפי המרכזי בחיי. למה? כי לתת זה לקבל. ואיזו מתנה אני יכול לתת שיותר טובה מאשר אני.